לקבל סיור, אז אם תוכל לדבר קצת על היצירות. כן. עשינו לנו סיור בסטודיו, מרשימים מבחינה ויזואלית. קודם כל, תודה רבה. עכשיו, קודם כל אני מאוד שמח שבאת, גיא, ואני שמח להכיר. ואני נמצא בסטודיו הזה שנמצא בשכונת נוגה למעלה מ-30 שנה. שכונת נוגה היא שכונה מאוד מיוחדת. אנחנו היינו קבוצה של אומנים שהגענו ככה בתחילת שנות ה-90, ואפשר להגיד, יצרנו את האופי שיש לשכונה היום. קבוצה מאוד מעניינת שאנשים שונים מתחומים שונים, ביניהם אדם ברוך, מגוון רחב של אומנים מעניינים, גם היו פה גלריות, פשוט קהילה. ועד היום השכונה הזאת היא מאוד עדיין עם נטייה קהילתית, שזה דבר מאוד נחמד שיש. באומנות אני עושה כל חיי, מהיום שבעצם אני יכול לזכור את עצמי, שזה איפשהו בגילאי 3, אז אני תמיד עסקתי באומנות. גדלתי ברמת השרון באמת, מרבית ילדותי עברתי שם. מול הבית שלי היה ואדי, מרחב מאוד פתוח, עם עצים גדולים ומים ובוץ וחומרים, וכאילו, זאת אומרת, אני קורא לוואדי הזה הסטודיו הראשון שלי. כן, בהחלט הרבה השראה. וגם הרבה מאוד חברים וילדים, על כל מה שזה כולל, גם חברויות וגם מתיחויות וגם חששות וגם חרדות וגם סיפורים וגם הכל ביחד. כל מה שזה אנחנו מכירים ממה זה חוויה של להיות ילד. בתקופה שהתמזל מזלי לגדול, גם בתקופה שהטבע והמרחב הפתוח, הציבורי, אנחנו נחזור למרחב הציבורי הזה בכמה דרכים, היה באמת פתוח ולילדים היה הרבה מאוד עצמאות ליהנות ממנו. אז בוא נדבר על הפיסה הזאת. כן, אז אפשר אפילו באמת להסתכל על הפסל הזה, של הראש הזה שמתוכו צומח הברוש. ראש ון גוכי כמעט. קצת ון גוכי כזה באמת, נכון. אז בהחלט הוא נוגע במחוזות ילדותי גם. הוא נוגע במקום של חלום. של זיכרון, גם על הצדדים שאי אפשר גם כן להימלט מהם במקום שאנחנו חיים בו, שברוש גם כן מסמל את שורות העצים האלה שגם יש ליד בתי קברות. אז יש פה גם חיים, גם מוות, גם זה, וגם יש פה במצח בפנים, בלוטה, קשורה ככה לרעיון של צמח וגדילה וצמיחה ובקיצור, ובכלל גם כן איך מחשבה בה. כאילו הדבר הזה, מבחינתי עשיתי פסל אחד נוסף, הוא לא איתי כבר, שהוא היה בעצם ככה, זאת אומרת הראש באופן הזה, ואז כשהראש באופן הזה, זה ממש אפשר לראות איך רעיון צומח מתוך החשיבה שלך ומתגשם לתוך העולם. כן. וזה משהו שמאוד מעסיק אותי, איך אנחנו, בהרבה מאוד רבדים, זה מה שמעסיק אותי, זה איך אנחנו יוצרים. שהפקעת הזאת היא עסקת לחלומות, נגיד, מבחינה נוירולוגית. נכון, גם במקום הזה. אז יש לזה כל מיני שכבות ביצירה הזאת. זה קצת מיתולוגי, שהוא מתייחס לאתנה, אלת החוכמה. כן, נכון. נולדת, פורצת, נכון. קודקודו של זאוס. היום בדיוק התייחסתי לזה באחת מהעבודות שלי. לאופן שבעצם כתבתי היום, כן, באיזושהי עבודה שהעליתי, כתבתי שבאמת אתנה נולדה מתוך ראשו של זאוס, ואני נולד כל יום מחדש מתוך היצירה, מתוך האומנות. וזה באמת החוויה הכי גדולה שלי. אני נולד כל הזמן מחדש מתוך היצירות, ואפשר לראות שנולדו פה הרבה מאוד... איקרוס, גם בנסיקתו וגם נכון. מנוסתו. כן, אז יש פה, אז גם פה בפסל הזה יש משהו של גם בין הלידה לבין מוות, פגיעות, לבין היפרדות, holding on to, כאילו ההאחזות. זה דברים שיש בעבודות גם כן באמת. גם הפגיעות הזאת שקיימת בעבודות, אפשר לראות אותה כמעט בכל עבודה, מדברת על המקום הזה של ההיווצרות החדשה. הלא שלם הוא בעצם השלם החדש. וזה כאילו, שוב, אחד מהדברים שמעסיקים אותי, הן ברמה החומרית, אבל הן ברמה הרעיונית. אני יכול לומר שבשבילי הפיסול הוא באמת כלי לביטוי הרוחני, זאת אומרת, זה מה שבאמת מעניין אותי. זה איך אנחנו נוצרים, בסופו של דבר. איך אני ואתה, מה גורם לנו
ליצור את עצמנו. נוצרים כל יום מחדש. כן. או משתנים. נכון. ואנחנו חיים במדינה שמחייבת אותך כל הזמן להיות ער לשינויים שאתה חי אותם. אתה לא יכול להיפרד מזה, זה עוטף אותך, אבל אתה כן יכול ללמוד איך להיות פלואיד. איך אתה בעצם מצליח להיווצר לתוך כל פעם מרחב חדש באיזשהו אופן. כן. יש הרבה זיקה לברונזה. כן. בשבילי, עבורי הברונזה היא מאוד משמעותית, כי כל הסדרה הזו שאתה רואה פה שמסביבנו, שהיא סדרת פסלי ברונזה, כל הפסלים בסדרה הזו הם אני. וכל אחד הוא איזשהו רגע ומצב מסוים שאני הייתי בו, באופן כזה או אחר. והסדרה החלה בשנת 2000, בוא נגיד בעקבות אירועים שקרו לי, והנה אני עוד פעם חוזר למקום שאנחנו חיים בו ולמקום איך אני חי אותו. קרו עבורי שני דברים מאוד משמעותיים. אחד זה ישראל יצא מלבנון, ואני הייתי חייל קרבי בלבנון, חובש קרבי וכו'. היה מאוד מהותי בשבילי שישראל יצא. הדבר השני שקרה זה שקצת אחרי שישראל יצא מלבנון פרצה האינתיפאדה השנייה, וביום שבו פרצה האינתיפאדה השנייה אצלי פרצה הפוסט-טראומה שלי מהשירות הצבאי. אמנם באיחור אופנתי, אבל כאילו עדיין מאוד נוכח. ובעצם מה שאני בשלב מסוים התחלתי לחפש, כאילו מה זה פוסט-טראומה? פוסט-טראומה היא מצב של יצירה שרוצה לבלוע אותך פנימה. בעצם מה שאני חיפשתי זה איך אתה יכול לשלוף את עצמך מתוך המקום הזה, מתוך המרחב הזה שמבקש לבלוע אותך. אז אותי התחיל בעצם תהליך מחקרי, יצירתי, שמה שאני בעצם יכולתי להישען עליו בצורה הכי פרקטית, עבורית, זה האומנות. זה הדבר הכי חומרי. לכן, ואז בעצם מה שעשיתי זה שכל תובנה שהייתה לאורך הדרך הזאת של המחקר שלי, שאיך אתה יכול לצאת מתוך יצירה שמבקש לבלוע אותך, בעצם כל תובנה יצקתי, כמו שהיא נוצקת לתוכי, היא נוצקה לתוך הברונזה. זה הביטוי הגשמי היחיד כמעט שנמצא ברשותו של בן אדם בתור כלי לביטוי יצירתי, עצמי, רוחני. בברונזה זה מתבטא נורא יפה, כי הברונזה כשאתה רואה אותה מותכת, היא אדומה כמו אש, והיא לבה, והיא כמו הלבה הזאת שבאה מתוך הר הגעש, והיא מתפרצת, והיא נשפכת, וזה משהו מאוד ככה מיתולוגי. ואז היא נשפכת לתוך הצורה, לתוך התבנית הקרמית, ומתקררת ונתפסת ונעצרת. ובעצם בפסל אנחנו מגיעים למצב הקפוא. למרות שכאילו אנחנו מסתכלים על פסלים שנראים דינמיים, עדיין זה המצב הקפוא, כי המצב הדינמי האמיתי היה המצב שבו הברונזה נשפכה. מקטע כזה אימפרסיוניסטי, כאילו איזה חלקיק חיים שאפשר לזקק אותו. נכון, לכלוא אותו בתוך המצב. מה שאני יוצק בתוך הפסלים זה גם את הרעיון וגם את ההתכוונות שלי. ודרך זה אני כאילו משדר את זה לצופה שלי. וזה בעצם הרעיון שנמצא מאחורי התהליכים הפיסוליים שלי, זה איך אתה בעצם עוזר לצופה למצוא את עצמו מחוץ לעצמי שלו. על ידי זה שאתה מראה לו את האפשרות במרחב המשותף שלנו בדרך העשייה האומנותית. כל שאר הדברים הם בתוכך או בתוכי. אבל איך אנחנו עושים משהו במרחב המשותף שלנו? מוצא יותר חיים באובייקט הדומה מאשר בעצמו. הפסל הזה, לדוגמה, דווקא התחיל מתוך סדרת התחריטים של גויה. זו הסדרה שאפשר לראות אותה פה מדברת על זוועות המלחמה בין צרפת לסוריה. אז זה הספר של ההדפסים האלו, ופה יש אחד מהתחריטים המדהימים, כל התחריטים המדהימים האלו. ואחד מהתחריטים פה נקרא אנשי הסף. ובעצם אנחנו רואים פה את הדמויות האלה בתוך עסקים. אנחנו לא בדיוק מבינים עד הסוף מה זה המפגש המיוחד הזה, אבל אם אנחנו למשל מסתכל עכשיו פה על הדמות הזו פה ועל הדמות שאתה מחזיק, אנחנו יכולים לראות שיש משהו דומה בעמידה שלה. הדבר הזה של אנשים שהם עטויים במשהו, בלועים, נבלעו לתוך איזשהו מצב, לתוך איזו סיטואציה,
קשה לצאת מתוכה עם עוד אחוזים בתוך המצב הזה. אז זה בעצם מה שאני חיפשתי קצת להעביר בפסל. הפסל הזה הוא אחד מתוך הסדרה הזו שאתם רואים פה. הפסל הוא הסיפור של ההליכה של ברנקוש מרומניה לפריז, על מנת להגשים את החזון שלו, להפוך להיות אומן בינלאומי מצליח ולעבוד בסטודיואות של האומנים הגדולים של פריז באותם השנים, 1904 בערך. הפסל הזה של הדמות שהולכת עם העמוד האינסופי, שברנקוש עשה בסופו של דבר ב-1936 ברומניה בגודל של 30 מטרים, באופן מדהים. הפסל הזה העסיק אותו באמת כל חייו, ואותי זה העסיק שני דברים פה. העסיקו אותי מצד אחד, החזון שיש למישהו שרוצה ללכת להגשים את עצמו. זה בעיניי דבר מדהים. והדבר השני, הדימוי הזה של העמוד האינסופי, שברנקוזי נושא אותו כל חייו, ועושה אותו בווריאציות שונות ושונות מעץ, מכל מיני חומרים, עד שהוא מביא אותו למקסימום שלו, לעבודה העצומה שהוא עשה. מאיפה המקורות האלה מגיעים, וזה הולך אחורה לכל מיני סיפורים אישיים, עוד פעם, שאותי הרבה פעמים מעניינים, בהקשר של יצירה ובהקשר של מאיפה יצירות נובעות. אז את הפסל הזה שאתה רואה פה, הוא אחד שלבי הביניים שבסופו של דבר ביצעתי את הפסל שהראיתי לכם. הוא נמצא היום בתל אביב בגובה של 5.5 מטרים. הפסל הזה היה איזשהו שלב ביניים, כמו מחקר קצת שאני עשיתי. ואנחנו רואים את הדמות הזאת עם הכובע הזה של העמוד האינסופי מעליהם. ומה שהיה פה מאוד מיוחד, זה שכשעבדתי על הפסל הזה, נכנסו כל מיני חברים ככה לסטודיו, ואז מישהו אמר לי, אתה יודע, זה ממש נראה לי כמו פסל מצרי. אמרתי, מעניין. ואז נזכרתי בזה בנפרטיטי, שלובשת את הכובע הזה, שנראה גם כן כמו צורה כזו גיאומטרית שיושבת על הראש. ואז באמת חשבתי על הפסלים האלה, האלמותיים האלה, כמו ברנקוש. וכמו הפסל שפיסל את נפרטיטי, שעדיין היכולות שלו מהדהדות אלינו עד היום, לפני 3,000 שנה. את הפסל של נפרטיטי מצאו ב-1914 בתל אמרנה במצרים. לא מצאו אותו בקבר או במקדש, אלא מצאו אותו בסטודיו של הפסל, שזה בעיניי מדהים ביותר. ואז כשמצאו אותו בסטודיו של הפסל, יודעים גם כן איך קוראים לפסל הזה, כי מצאו את השם שלו, וקראו לו תחותמוס. ובעצם, בשלב מסוים, את הפסל הספציפי הזה, אני הקדשתי לתחותמוס. אז אם אתה תסתכל פה מאחורנית, ואתה יכול לראות את החתימה של השם של תחותמוס. והפסל הזה היום, בשבילי הפסל הקטן מוקדש לתחותמוס, מתוך המקום הזה שאני מקדיש כאילו את העבודה הגדולה לברנקוש, אבל אני כן רואה את ההקשר אליו. שוב. זה באותה טכניקה. זה בגבס. לא, אני מתכוון. כן, נכון, חריטה כמו בכתב החרטומים. זה בעצם הסיפור של הפסל הזה. אצל ברנקוש, הסיפור של הפסל של העמוד האינסופי מתחבר לסיפור מאוד נוגע ללב של הילד, של ברנקוש הצעיר, חי בכפר הקטן שלו ברומניה. אבא שלו נפטר כשהוא היה ילד קטן, והוא נתקל בנחש צפר. הנחש הזה, האיום על החיים הזה מאוד גדול, וברנקוש הילד הקטן אמיץ והורג את הנחש, ואז הוא חוזר חזרה עם העזים והכבשים, הכלב והנחש. ואז בכפר ככה מורידים את האור ומוצאים אותו לייבוש, ובעצם אם אתה תסתכל על האור של נחש צפר, מי שייכנס ויסתכל איך נראה האור של נחש צפר, יזהה את העמוד האינסופי הזה, את הצורה המתפתלת הזאת על הגב של הנחש. בהסתכלות שלי זה מאוד קשור למקום הזה שהדימוי הזה הוטבע כל כך חזק בברנקוש, בגלל שזה היה ברגע כל כך מאיים של החיים. זה סיפור מאוד מיתולוגי שממנו קורצו, בוא נגיד, דמויות מיתיות, אלמותיות, כמו שאתה אומר, את זה אחרות.
כן. בוא נדבר על הפסל הזה, הוא גם קרץ לי ותפס את צורת שלי. יש בו הרבה אלמנטים שאני מזהה, אבל אתה יודע, הפרשנות אולי לא... כן, תראה, קודם כל, אני אומר, בתוך הסיפור שלי כבר יש איזושהי מיתולוגיה פנימית. כי אני מספר את הדרך שלי, את המסע שאני עשיתי, מאותו פוסט-טראומה עד המקום שבו הצלחתי לשלוף את עצמי מתוך המבוך הזה. כן. להוציא את עצמי מתוך הפוסט-טראומה, לשים את עצמי מחוץ לסיפור. הדמות הזאת היא המחונפת, ששטה בעצם כאילו בתוך נהר הסטיקס, בין עולם החיים לבין עולם המתים, כאילו, כן? הדמות הזאת, אנחנו גם רואים פה את הדמות שחסרה לה פה רגל אחד, ששוב חוזר למקום של השלם שנמצא בתוך הבלתי שלם, כאילו, כן? ואם אנחנו רואים את הסירה שהיא בעצם שטה עליה, זה בעצם הראש שלי. גם אם יש לך כנפיים, לרגליים אין הרבה שימוש. כן, נכון. יכולים, אם יש לך כנפיים, אתה יכול להסתדר גם עם רגל אחת. אז זה חוזר גם כן למקום של החלום, למקום הסוריאליסטי באיזשהו אופן. וגם יש פה משהו פיסולי שעניין אותי, וזה להחזיק את הפסל בשלושת הנקודות ולתת למסה המרכזית בעצם לצוף. שבעצם פה יש לנו את הציפה הזאת. אז זה דבר שבהחלט כאילו גם סקרן אותי מבחינה פיסולית. אז יש הפסל הזה שאתם רואים פה, זה בעצם השעבר, החומר עצמו הוא שעבר, כן? שמיועד להיות יצוק בברונזה. אז כל בעצם פסל משעבר שראיתם אי פעם, כל פסל ברונזה הוא היה לפני כן שעבר, ושעבר היא תהליך שנקרא תהליך השעבר הנעלמת, וזה מה שבני אדם יודעים לעשות כבר 6,000 שנה, שזה מדהים. זו תעשייה איתה, שממנה הפיקו הרבה מאוד דברים, בין השאר גם פסלים, אבל כמובן עוד הרבה דברים אחרים, כלים אחרים. הפסל הספציפי הזה נעשה, בעצם פיסלתי אותו בחמר, התחלתי לפסל אותו יום אחרי שקרה האירוע הזה המאוד דרמטי ומצער, שבו נרצח ג'ורג' פלויד בארצות הברית, על ידי שוטר לבן ששם את הברך שלו על הצוואר שלו, וכולנו, והייתה בחורה מאוד אמיצה, שקוראים לה דרנלה פרייזיר, והיא פשוט עמדה וצילמה את כל הסיטואציה הקשה הזאת, שלקחה כ10 דקות, שבעצם אנחנו רואים את ג'ורג' פלויד הולך ונחנק למוות, ותוך כדי זה ממלמל כל מיני בקשות, גם שישחררו אותו וגם שהוא חושב על האמא שלו וכל מיני דברים כאלה, זה מאוד מאוד קשה. אז אני ראיתי את זה וזה מאוד זעזע אותי, אבל מצד אחד ומצד שני הרגשתי צורך אז לבטא את זה בתוך העולם, כמו שזה, זאת אומרת, לא לחפש להיות פה באיזשהו אופן נחמד. שם את זה כמו עדות לרצח. ככה אני התייחסתי לזה. ובעצם אז אנחנו רואים פה אחד את המצב של פלויד בין החיים לבין המוות, שזה מה שחיפשתי ללכוד. ופה, אם אנחנו נסתכל פה מאחורה, הפסל, בצד, כלומר, בעצם במקום שבו בעצם זה הצוואר, אז אנחנו יכולים לראות את הגדיעה הזאת, שמאזכרת קצת כמו טבעות העץ, של עץ שנחתך, אבל מצד שני, אם אנחנו נספור פה את מספר הטבעות, אנחנו נגיע ל9 ומשהו, שבעצם מדבר את מספר הדקות של הרצח הזה. וגם אם אנחנו נסתכל פה, אנחנו רואים פה כמו איזושהי התבקעות בתוך הגזע, כאילו, כן, את החריצים האלו פה ופה, אבל בעצם מהכיוון שאתה מביט בו, אנחנו יכולים לראות את השעה 9:25, שזה שעת המוות. אז בעצם בתוך הפסל עצמו, יש גם כן את העדות. וזה היה לי מאוד מאוד חשוב להכניס את זה לתוך העבודה. את הפסל הזה גם יצקתי בברונזה. היציקה היום נמצאת בארצות הברית, במוזיאון שהוא המוזיאון חדש, שנפתח לפני כשנה, שנקרא The International African American Museum, שנמצא בעיר צ'רלסטון בדרום ארצות הברית, דרום קרוליינה.
ובעצם נבנה על המפרץ שאליו היו מגיעות ספינות העבדים. אז קודם כל אני ממש, איך אומרים, לפני כמה שנים. מילים לתאר כמה הדבר הזה היה משמעותי בשבילי, שפסל שלי הגיע למוזיאון כזה שמספר כזה סיפור מאוד כל כך חשוב, וזכיתי להיות חלק מזה באיזשהו אופן. אז כאילו, זה גם חוזר חזרה לטבעות האלה שאנחנו ראינו, כי הטבעות הן גם קצת כמו האדוות. אז כמו שהאדוות של הסיפור היכו גלים בעולם והגיעו עד אליי, כמובן והרבה הלאה ממני, אבל גם אליי, הוביל אותי ליצור יצירה, שאחרי זה יקטע גלים חזרה, הביאה לתעודה, וקוראים לזה כל מיני דברים, לדוגמה, קבוצה של שחורים בארצות הברית, אנשים שמאוד אכפת להם חברתית, מודעים חברתית, כתבו נייר עמדה מאוד רציני מול המשטרה בניו יורק, על איך צריך להתנהל מול מצבים כאלו, ועל הכריכה של נייר העמדה הזה הם שמו את הפסל הזה. שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק נוסף של פודקאסט החרטום. היום אני נמצא עם דן רייזנר, אז תוכל לספר לי קצת על עצמך, על העבודה שלך. כן, אני פסל, אומן, בוא נאמר, מתעסק לא רק בפיסול, אבל בהחלט פיסול הוא הדבר המרכזי ביותר שאני יכול להגיד שזה החומר המרכזי שלי והמדיה המרכזית שלי. אני מתעסק באומנות כל חיי, מאז היותי ילד קטן, וחי ועובד ביפו. עושה עבודות מעבודות קטנות, עבודות ציבוריות מאוד גדולות. ופה בסטודיו אנחנו יכולים לראות, ואנחנו נראה היום סדרה ספציפית שאני עובד עליה ב-20 שנה האחרונות, שעוסקת במצבים ובשינויים הפנימיים שלנו. עבורי אומנות ופיסול בכלל זה כלי תודעתי, כלי של התפתחות, שבעצם אני יכול לומר הדבר שבאמת מעניין אותי זה המקום הזה, המתפתח והתודעתי, ואני רואה באומנות אמצעי לכך. כן, אז בעצם דיברנו קצת לפני על החינוך שלך, ההכשרה. אני למדתי במדרשה למורים לאומנות, אחר כך בעצם... בצלאל. בצלאל, נכון. כן. ודיברת קצת, כשאנחנו נפגשנו בראשונה, דיברת קצת דברים מאוד מעניינים לגבי הפיסול. יש לך פילוסופיה ותפיסת עולם אפילו. לגבי הפיסול, תוכל קצת להסביר עליה, לפתח אותה, ומאיפה היא נוצרה? כן, אז בעצם בשנת 2000 פרצה אצלי פוסט-טראומה בעקבות השירות הקרבי שלי כחובש קרבי בלבנון בין השנים 83 ל-86. זה פרץ בשנת 2000, ביום שבו בעצם פרצה האינתיפאדה השנייה. זה היה יום מאוד אינטנסיבי בשבילי. ובעצם אני התחלתי לחפש איך אתה יכול לשלוף, והאם בכלל אפשר, לשלוף את עצמך מתוך סיפור שמבקש לבלוע אותך. והתחיל כאן איזשהו מסע ואיזושהי דרך שבה בעצם כל החיפוש המרכזי, בגלל שהייתי גם בתוך צורך מסוים, התמודדות מסוימת, אז הצורך התודעתי הזה, כל תובנה שהייתה לי לאורך המחקר הזה, יצקתי אותה כמו שהיא נוצקה לתוכי, כך יצקתי אותה בעצם לתוך הברונזה, ובאיזשהו אופן זה גם כן דימוי מאוד, זה מהלך מאוד דומה, כי זה בא מתוך המקום היצרי הפנימי שלך, ונוצק לתוך, התובנה נוצקת לתוכך וגורמת לאיזושהי כאילו רגיעה, ובאופן מאוד דומה גם כן, הברונזה באה ממקום של אש,
ונרגעת בתוך התבנית שלה בסופו של דבר, עד שהיא הופכת להיות הפסל. אז קודם כל החומר של הברונזה הוא מאוד ספציפי, והוא ספציפי מתוך הסיפור הזה. התהליך הזה היה תהליך מתמשך שאני עובדתי עליו עד היום, אני עדיין חוקר אותו. ומזה התפתחה השיטה ודרך שאני קורא לה מיצר ליצירה. מהיצר עד לזה שהיצירה מחוץ לעצמי. פשוט כותרת מדהימה, זה שם מדהים, כאילו, זה משהו שסופר אולי, או משורר היה חושב עליו, לא בהכרח פסל. תודה, קודם כל, אבל אני באמת, אני יכול לומר שכאילו עבורי, כמובן שפעם היו משווים את האומנות לשירה, והיו הולכים בהלימה אחד עם השני. אני באמת לא רואה את הנפרדות, זאת אומרת, זה שאנשים רוצים להגיד על מישהו שהוא פסל, או שהוא צייר, או שהוא סופר, או מה שזה לא יהיה. עבורי אין נפרדות, כי בסופו של דבר אנחנו עוסקים באמת, אנחנו מחפשים לעסוק בתוך מקום של הרוח, שבסופו של דבר, כאילו הרוח המופשטת הזו, נוגעת במקומות הכי קונקרטיים של החיים, הכי משני חיים, והתהליך הזה למשל שפיתחתי, שאני קורא לו מייצר ליצירה, באמת שינה לי את החיים באופן אישי, אפשר לי לצאת מתוך הפוסט-טראומה, אפשר לי ללכת אחרי זה לעבוד ולעזור לאנשים אחרים לצאת מתוך המקומות התקועים שלהם, דרך הכלים האלו שפיתחתי, למדתי מהרבה מאוד דברים שגם למדתי בעצמי, אז אני יכול להגיד שזכיתי מתוך זה, בכל מיני רובדים שונים, אם זה באמת לזכות לעזור למישהו להשתנות, שזה אחד מהרגעים הכי מדהימים שיכולים להיות, ואם זה לעזור למישהו להשתנות דרך זה שאתה יוצר רעיון שאתה מראה דרך היצירה שלך את האפשרות של השינוי. וזה בעצם בשבילי התפקיד של היוצר. אתה פותח צוהר, בוא נגיד, תודעתי, יצירתי עבור השינוי. בדיוק. אבל בשביל הצופה. כן, אתה יוצק את המרחב הזה, לתוכו אתה יוצק, כמו שאתה אומר, מתוך הלבה, אתה יוצק, בוא נגיד, את המים הצוננים, שהם מרגיעים, שזה מצחיק לחשוב. אף אחד לא ידע את זה, אבל נהר האש, בוא נגיד, בעברית עתיקה היה נקרא ריגיון. איך זה יכול להיות ריגיון? אז כן, דברים סותרים אחד לשני, אבל נחזור לנקודה שלנו. בעצם דיברת הרבה על הנקודה האישית, איך באמת הכוח הטרנספורמטיבי שיש לאומנות, הכוח לייצר חלל, או ליצור חלל באופן אקטיבי בתור יוצר, אבל מהי כוחה של האומנות מעבר? כי פיסול באופן מסורתי הוא היה כלי, בוא נגיד, של פרופגנדה, זה היה כלי תעמולתי, זה היה כלי שבא להראות כוח ושלטון צנטרלי, אבל כמובן התפיסה הזאת השתנה. מה עכשיו הוא בעצם המטרה שהפסל או המסר, שפסל למשל מרחבי בא להגיד, בא להראות? אוקיי, אז כשאני יוצר פסל במרחב הציבורי, אני חוזר לאותו רעיון בדיוק שאמרתי לפני כן, אני בא וחוקר את המרחב שאליו הפסל מתוכנן להיות, מהו הכאב של המרחב, מה הדבר הלא פתור, אם זה ברמה של המרחב עצמו, ואם זה במרחב של המזמין. כך לדוגמה עשיתי פסל לזכר הצלת יהדות דנמרק במלחמת העולם השנייה. אז באמת נפגשתי לדוגמה עם ניצולה שהייתה בתוך הסיפור הזה, חוותה את זה בעצמה, היא חלקה איתי את הסיפור שלה. אני נכנס מאוד עמוק ללמוד את הסיפורים, את הצרכים, אם זה היה גם את הצרכים כאילו
המרחביים של עיריית חיפה, או הצרכים הרגשיים של שגרירות דנמרק בסיפור הזה, וגם את הסיפורים האישיים של אותה ניצולה לדוגמה, ולאט לאט אני לוחד את כל המרכיבים האלה, ומתחיל לאט להגיע לאיזושהי ספירה של רעיון. אבל הספירה הזאת כבר מכילה הרבה אנרגיה וכוחות בתוכה. כי אנחנו מבינים מאיפה זה בא, אנחנו מבינים את הסיפור, אנחנו מבינים את הכאב, אנחנו מבינים את הצורך העירוני, אנחנו מבינים את הצורך המרחבי, אנחנו מבינים את הצורך האישי. את כל היצר הזה. בדיוק. אז כל הדבר הזה, איך הוא מתחיל להיות מתורגם לתוך החומר. לכן, כשאני מגיע נגיד, למרחב של פסל ציבורי, ההשתדלות שלי היא להגיע ריק. אוקיי? כי רק אם אני אגיע ריק אל המרחב, אני אוכל להתחיל לקלוט את מה שהוא מציע לי. אם אני מגיע מלא למרחב, שכבר יש לי רעיון, יש לי משהו שבוער לי לעשות אותו, ואני מת לעשות אותו, ואני אומר, הנה ההזדמנות שלי. ואני הולך לפעילות קצת, איך אומרים, בכוח קצת, להביא את זה למרחב. יש סיכוי שזה לא יתפוס, יש סיכוי שזה לא יתאים, יש סיכוי שזה... על מנת שבעצם אני אוכל לפתור את המרחב, אני צריך להיות מאוד מאוד קשוב. זה דבר שמאוד חשוב בשבילי, להיות קשוב. כן. מדבר על המרחב, אבל אתה יודע, יש קהל פוטנציאלי גדול, רחב, מרחב פתוח, אז אולי אתה לא יכול לענות לדרישות האידיוסינקרטיות של כל אדם ואדם וכל פלוני, האלמוני שכל הלך אבל עדיין, נכון, אבל בוא נאמר כך, אם אני מציג בתערוכה באיזושהי גלריה נחמדה, נכנסים, אני אפרגן 20 אנשים ביום, בפרגון, אולי בשבת 40. אבל אם אני שם פסל במרחב הציבורי, חולפים ליד הפסל אלפי, אם לא עשרות אלפי אנשים ביום. מתוכם, האנשים שבאים עם המטען הנכון, so called, שאיכשהו הסיפור הזה קשור אליהם, או סיפור דומה קשור אליהם, או באיזשהו אופן, פתאום הפסל יהיה מאוד משמעותי עבורם. אז ברור ואין לי ציפייה לענות לכל אדם שהוא בכל יצירה שאני יוצר, אלא אני יוצר לאדם הספציפי שבא מתוך מרחב דומה. ולכן כשנגיד אנשים נכנסים לפה ורואים את שלל הפסלים שיש פה במרחב הזה, אין אדם שלא מוצא את עצמו, מזהה את עצמו באחת מהעבודות. כי הוא בעצם באותו רגע מזהה את השתקפותו שלו. ובעצם, ואני יצרתי את אותה יצירה באותו רגע של מפגש עבורו. אז הפסלים הם סוג של פרסונות, מסכות, תרתי משמע בעברית. אני הייתי אומר זה קצת כמו מערכת עצבובית, אוקיי? שיש סינפסה, והפסל הוא הסינפסה שעומדת שם בקצה. וכשמגיע האדם הנכון, אז אנחנו מתחברים. זה לא במקרה שאתה אומר בשפה העברית חפץ על אובייקט, ואתה אומר על רצון של מישהו בחפץ, אתה אומר חפץ. אוקיי? אז יש לנו את החיבור הזה בין החפץ לבין החפץ, כאשר ישנה התאמה. צריכה להיות התאמה. לא כל אחד יכול להתחבר. אז בשביל שכן, כמו ב-DNA, מעניין אותי לפתור את הפסל, למצוא את הפתרון, הוא מסקרן אותי, הוא מושך אותי. אני מרגיש אותו באיזשהו צורך במקום שבו אני נמצא עכשיו, במרחב הלא פתור שלי, שאני נמצא בו כרגע. אז האובייקט כרגע משרת אותי באיזשהו אופן להצליח ולהוציא אותו מתוכי ולהשתחרר ממנו, כי כאמור, המרחב שאני רוצה להיות פה זה הריק. כן, אז בעצם אתה רוצה
לעשות, איך זה נקרא, ריקון, בוא נגיד ריקון של הסחורה הנפשית, נכון. כדי שתוכל לצרוך יותר נכון, בהמשך. נכון, כן, כי אתה לא יכול למלא מרחב מלא. הוא כבר מלא, זאת אומרת, בשביל למלא את המרחב אתה צריך שיהיה לך מקום, לכן אתה חייב ריקון. כן. דיברת על עוד משהו ממש כזה, זרקת על המרחב, בעצם שאמרת כנף יפה כזאת, החסר הוא השלם החדש. תוכל לדבר קצת על מה זה אומר עבורך? כן, אני יכול לומר שלהרבה אנשים יש נטייה לחשוב שנגיד הם יעשו שלב הבא בחיים שלהם כאשר הם יהיו באיזשהו רגע של שקט או שלמות מסוימת. כן? ועבורי, אני דווקא מסתכל על המצב הלא שלם שבו אנחנו נמצאים כמצב שלם חדש. אוקיי? אז אם אני לא פטור, ואני נושא, כמו שלדוגמה נסעתי את סיפור הפוסט-טראומה שלי, ויכולתי להסתכל בה כחוסר, ככאב, כאלף ואחת סיבות, למה אני יכולתי גם להרוויח מתוך הסיטואציה ולהיות, כן, כאילו אני מדבר על רווחים של כאבים. אז בעצם כשאתה מבין את כוחה של, לא יודע איך אני אומר, שכוחה של יצירה, אתה מבין בוא נאמר ככה שוב, מה שמעניין אותנו בסופו של דבר בעולם, זה המרחבים הלא פתורים שלנו. הפתור לא מעניין אותנו, הוא פתור. אז זה נכון ששקיעות יפות הן יפות, ואנחנו יכולים לראות שקיעות יפות, וזה יהיה רגע מאוד מרגש ויפה ומיוחד, אבל מה שמעניין כל אחד מאיתנו ושל הצופים ומי שמסתכל עכשיו עלינו, זה ומה שמעסיק אותו, זה המרחב הלא פתור שלו ולא המרחב הפתור שלו. כי את כל הדברים הפתורים אנחנו לא נותנים להם תשומת לב, ומה שכן מושך תשומת לב זה הלא פתור. אז אם אנחנו שמים לב למרחב הלא פתור, אנחנו מתחילים להבין מאיפה היצירה מגיעה, ואז אנחנו מסתכלים מה זה המרחב הלא פתור הזה, ממה הוא מורכב, מה יש בו. זה חוזר לעניין של ושם זה החומר, נכון? חוזר לעניין של היצר והרצון שלנו למלא את החסר. נכון. למשל אנחנו מתחילים להשתגע אם אנחנו בבית ועושים איזה פאזל, אנחנו מחפשים את החתיכה הזאת שלא נמצאת בקופסה, לא נמצאת בשולחן. זה כאילו מטאפורה תסכול. מדברת על תסכול. הייתי אומר, לא תסכול, אולי זה קשור בד ובד ליצר שלנו, בסקרנות הטבעית שלנו, כבני אדם. כן. זה בני אדם עשו את כל מה שהם עשו, כי משהו לא היה פתור להם בכל רגע נתון. זאת אומרת, היית צריך להגיע למשהו, היה צריך, לא יודע מה, הוא לקח את המקל ועשה ככה בשביל להצליח כן להשיג את מה שהוא רוצה. ואחרי זה היה הדבר הבא שלו היה פתור, ואחרי זה היה את הדבר הבא שלו פתור. ומה שמעסיק אותנו בעולם זה המרחבים הלא פתורים, אין מה לעשות. אנחנו יכולים ליהנות מהמרחבים הפתורים, אבל אנחנו לא נותנים עליהם את הדעת. הדעת שלנו הולך למקום מסוים. אז אם אנחנו נבין את הכוח של זה, אני פיתחתי את כל התהליך שמייצר ליצירה ואת כל סדרת העבודות האלה, בשביל להצביע על האפשרות של שינוי. ואני רוצה לומר ששינוי בהחלט אפשרי. וכל אחד יכול. וזה בסופו של דבר נוגע רק למקום אחד, וזה נקרא, אני קורא לזה ההסכמה העסקית שאתה מוכן לבצע מול עצמך. איך אתה מציע לעצמך את העסקה היותר טובה ממה שאתה מחזיק כרגע. כי זה מאוד קשה להציע לפוסט-טראומטי עסקה יותר טובה מפוסט-טראומה. אוקיי? כי פוסט-טראומה היא מאוד ממלאת אותך, היא מאוד מעשירה אותך,
היא מאוד מאפשרת לך, יש לך הרבה זכויות, אלף ואחד דברים, לא ניכנס לכל הדבר הזה, אבל מי שמבין, מבין מה שאני מתכוון, ויכול להצביע על זה, לאו דווקא על פוסט-טראומה, על כל סיפור שזה לא יהיה, כל אחד בסיפור שלו. אם אנחנו רוצים שינוי, מה אתה יכול להציע לי שיותר טוב ממה שיש לי כרגע? ושוב, אני אומר שגם חלומות הבלהות שלי, הם כאילו דבר טוב, כי הוא מפעים אותי. מה יכול להפעים אותי ולמלא אותי יותר מהדבר הזה? אז בשביל לעשות שינוי, אתה צריך להבין מה אתה היית רוצה, מה אתה מוכן לוותר ומה אתה מוכן לקחת במקום בשביל באמת להגיע אל ההגשמה המקסימלית שאתה יכול להביא את עצמך בתוך העולם הזה שאנחנו חיים בו. חיים פעם אחת. איך אתה יכול להביא את עצמך להגשמה המקסימלית הזאת, אוקיי? וזו חוויה אדירה, אם אתה מוכן ללכת על המשחק הזה. מה אתה חושב למה יש יותר כוח, בוא נגיד, בעולם? עם הביטוי הוויזואלי שבא בצורה של פסלים, אומנות, או הביטוי הנפשי, הרוחני, מה הוא יותר? אוקיי, אצלי זה לא נפרד. עוצמתי, בוא נגיד. אצלי הוא לא נפרד. בסופו של דבר זה ברור שזה הנפשי, כי הנפשי הוא המקום, הדרך שבה אנחנו מכילים את הכל. וזה המיכל שלנו. הנה, אתה רואה? יש לנו את הפסל הזה פה לידי. שהוא והאבן לא נפרדים. אז אם אתה מוכן להסתכל עכשיו על האבן הזאת מקרוב ולראות אתה יודע, את כל מה שהאבן גם הרוויחה לאורך הדרך שלה, אז אנחנו יוצאים מורווחים מתוך הדבר. תודה רבה לך שהתארחת בפודקאסט. תודה גיא. באמת זה היה כבוד גדול שהערכת אותנו בסטודיו שלך. בשמחה רבה. תודה שבאת. תודה.